אחת, שתיים, שלוש, ארבע. אמרו עליו שהוא בלש, שומע משטרה פרש, פתח משרד קטן פשוט, הוא חוקר דיני אישות. נשים שחרו את שירותיו לשם פיוס ומעקב, בנו אליו גם הגברים לאחות את השברים. נה נה נה, מה תגידו עליו? נה נה נה, שמו הולך לפניו. אני אחד מדבר לדי שתיים אחרי מבחינת השני. אני מפקד את רוטשילד. מביא בערימה דוחות, מקליט ומצוטט שיחות, מחפש לו הוכחות לשירות הלקוחות. מבית לעיתון ישן מציץ ומפזר עשן, למה שכמתי גלולה מטשטש דעה צלולה. נה נה נה, מה תגידו עליו? נה נה נה, שמו הולך לבניו. תזכריך את המללפים בשמונית ומנוזות צהוד. שכחתי לרפגי לאשתי שאני מאחר היום. אמרו עליו שהוא בלש, עד שיום אחד הוא חש שאשתו היחידה היא בעצם החידה. אומרים שהטבח רעב, אומרים שהסנדלר יחב, אומרים שגם בלש מוצלח לעידים נופל בפח. נה נה נה, מה תגידו עליו? נה נה נה, על עצמו לא חשב. נה נה נה, מה תגידו עליו? נה נה נה, על עצמו לא חשב. קרקה אחד מדבר רגע שתיים. אני כבר נוסע לפרופסור שוב, פרופסור שוב, שוב, פרש. אנחנו את הפרופסור אנחנו נו